שלום, אנחנו כאן במועד יולי 17, פרק שני של המילולי, ונתחיל עם אנלוגיות. אז יש לנו אבן נגף ולהתקדם, אז כמובן אבן נגף זה מכשול שמונע ממני להתקדם. אז חשוב לדעת מה זה אבן נגף. זה משהו שמונע ממני בי אבן נגף זה משהו שמונע ממני להתקדם. האם הסחת דעת זה משהו שמונע ממני להתרכז? אכן כן, וזו התשובה הנכונה. כיתר ומוקף, אז לחתר משהו זה להפוך אותו למוקף. אז A והפך משהו לבי. כיתר זה הפך משהו למוקף. האם הסתיר זה הפך משהו לחבוי? אכן כן, זה בדיוק התשובה הנכונה. תראו בשאר התשובות לא מתקיים הקשר הזה. הורג ונול, אז נול זה הכלי שאיתו עובד ההורג. אז B, A הכלי של ההורג של ה-A. האם בית זה הכלי של הבניים? לא. האם אובניים זה הכלי של הקדר? כן. האם עץ זה הכלי של האם פטיש זה הכלי של השופט? אולי ככה זה לא, אומנם שופט נותן מכה קלה עם הפטיש, אבל לא זה הכלי שאיתו הוא עובד. האם העץ עובד עם האם הנגר עובד עם העץ? לא, הוא לא עובד, זה לא הכלי שלו, זה חומר הגלם שלו, לכן זה גם לא נכון. ושוב, נשאר עם תשובה מספר 2. התפייס רב, זה למעשה פעולות הפוכות. A ו-B, פעולות הפוכות. אם אתמול הוא התפעס עם מישהו, אם אתמול הוא רב עם מישהו, זה בדיוק ההפך. נאלץ והכריח זה לא הפכים, נעלם ודיבר אלו הפכים, נעלם כלומר עשה עצמו אילם לרגע, לא דיבר, זה בדיוק ההפך מי דיבר. בוא נעבור מיד לשאלות מספר 5. אבוס אבוס וצלחת, אז A ו-B הם למעשה משמשים לאותו דבר, לאותה מטרה. משמשים לאותה מטרה. ש-A לבהמה, B לאדם. אז האם הוקף וכיסא משמשים לאותה מטרה? אמנם הוקף יושבים עליו, אבל זה לא שהבהמה יושבת עליו. כלשון במדלג, אומנם כלשון משתמשים במונחים של לתת לבהמה חציר, אבל זה לא אותה מטרה. עם הכלשון לא מאכילים את הבהמה. צמר וסוודר לא קשור. דיר ודירה, כן. דיר ודירה, שניהם משמשים למגורים. בדיר בדיר הבהמה גרה, ובדירה האדם גר. בדיוק, אז משמשים לאותה מטרה, A לבהמה ו-B לאדם. זה בדיוק התשובה. בוא נעבור מיד ל-6. מספר וזהות ואזרח. אז ל-A, לכל אזרח, ל-A, לאזרח, יש לכל B, יש A משלו. נקרא לזה אפילו ספציפי. אז ככה. אז האם לכל חייל יש דרגה משלו? לא בדיוק, יש הרבה חיילים מאותה דרגה.
האם לכל סופר יש שם עט משלו? לאו דווקא, זה לא מחויב. אבל יממה ותאריך, לכל יממה בעולם יש את התאריך שלה ספציפית, ואין עוד אחד כזה. לכן שש זה תשובה מספר 3. עד כאן האנלוגיות, אנחנו מיד עוברים לשאלות הבנה והפקה, ונתחיל. בגן החיות עומדים בשורה 4 כלובים. אז אחרי שקראנו את השאלה, בוא נראה, יש לנו פה שני כללים. הג'ירפה באחד הקצוות, זה כלל אחד, ובין הנמר לדוב, יש חיה אחת. אז תמיד יהיה לי נמר, תוכי, דוב, או להפך, או שהנמר והתוכי התחלפו. והג'ירפה היום מן משמאל, אז כששואלים אותי, לא ייתכן, אני אנסה להראות דווקא שכן ייתכן. אני אסרטט באופן כזה שזה יהיה דווקא ייתכן. אז בוא נראה, האם ייתכן שהדוב נמצא צמוד, לא ייתכן שהדוב נמצא צמוד לג'ירפה מימין? אז בוא נראה, נצייר פה ג'ירפה, ואת הדוב פה, ואת התוכי כאן, ואת הנמר כאן. האם האם עברתי על אחד הכללים? לא. הנמר הוא בדיוק, בין הדוב לנמר יש חיה אחת, התוכי, והג'ירפה באחד הקצוות, זה בסדר. זה ייתכן, אז לכן אני פוסל. בוא נעשה את 2. האם ייתכן שהנמר בקצה הימני? אז כן, נעשה נמר, תוכי, דוב וג'ירפה כאן. אין שום בעיה. האם זה 1, זה 2. ייתכן, אז האם התוכי נמצא צמוד לג'ירפה משמאל? בוא נראה. ג'ירפה, ופה תוכי. אז אם ככה, אז הנמר והדוב הם אחד עד השני, וזה לא ייתכן, כי בכלל 2 אמרו לי שבין הנמר לדוב יש חיה אחת, לכן תשובה 3 לא תיתכן, והיא התשובה הנכונה. חוקרים מארצות הברית הצליחו לפתח סוג חדש של קולטנים סולאריים. הם מייצרים חשמל מאור השמש. זה סולארי. היעילים מהקולטנים היעילים יותר, מהקולטנים הקיימים. הקולטנים החדשים העשויים מהרכב חומרים ייחודי לוכדים כמעט את כל האור שפוגע בהם, ובכך מגדילים מאוד כמות האור שיכולה להיקלט בכל אחת מיחידות השטח של הקולטן. אז בואו נראה איזה טענות עולות מן הפסקה. בהשוואה לקולטנים רגילים, הקולטנים הסולאריים מהסוג החדש יכולים לייצר יותר חשמל מחשיפה לאותה כמות אור. נכון, זה מה שאמרו לנו, שהקולטנים הסולאריים שהם קולטנים המייצרים חשמל מאור השמש, הם יעילים יותר. למה? כי הם לוכדים את כל האור שפוגע בהם, אז הם יוכלו לעשות יותר, לייצר יותר חשמל. שימו לב, בתשובה 4 אומרים, הקולטנים הסולאריים מהסוג החדש שיעילים מאוד, אף שהם לוכדים כמעט את כל האור הפוגע בהם. המילה אף פה לא מתאימה, כי זה קשר של ניגוד. הם יעילים מאוד, וכי הם לוכדים את כל האור, לא אף. לכן התשובה הזאת גם לא נכונה. נעבור לשאלה 9. יש לנו פה בשאלה 9 השלמת משפטים. אז נתחיל ישר עם ההשלמה הראשונה. יתרונותיו של המוצר החדש שפיתחנו עם מחירו הגבוה. סליחה, מחיר גבוה זה לא יתרון. נקסט, חסרונותיו של המוצר החדש שפיתחנו עם מחירו הגבוה. עד כאן בסדר. יחסית למתחרים בשוק ויותו נאה פחות מהם, ולכן אני חושש שהצרכים יתעלמו מעמידתו הרבה. יפה מאוד, תשובה נכונה, תשובה מספר 2. אף שמנהל בית הספר שלמדתי בו נהג להציר את דבגותו בממרה ואהבת לרחה כמוך, סבורני שלמעשה הוא לא יתעניין כלל בצורכי הזולת. עד כאן מצוין. ואף על פי שבהחלט הייתה לו יד בחינוכי, אפשר לומר כי אני מקיים את האמרה אחד בפה ואחד בלב. במקרה הזה לא מתאים האף על פי, כי אני נוהג כמוהו. אם אני נוהג כמוהו, שאני מקיים את האמרה אחד בפה ואחד בלב כמוהו, שהוא גם, הוא כל הזמן, מה הוא אמר? ואהבת לרעך כמוך, אבל הוא בכלל לא התעניין כלל בצורכי הזולת. אז הוא קיים את אחד בפה ואחד בלב, אז אף על פי שהייתה לו יד בחינוכי, אני מקיים את האמרה אחד בפה ואחד בלב. אם היה מילה לא אף על פי, אלא
לכן, זה היה מתאים, אבל קשר של ניגוד אין לי כאן. אם אין אני לי מילי, אף שמנהל בית הספר בו נהג להצעיר את זבוקותו בממרה, אם אין אני לי מילי, סבורה אני שלמעשה הוא ראה את עצמו בעל יוזמה ועצמאי. אין פה ניגוד, אז למה סבורה אני שלמעשה? זה לא מתאים. מי שאומר אם אין אני לי מילי, אז הוא בעל יוזמה, אז לא מתאים פה שוב הקשר לניגוד. 3. אף על פי שמנהל בית הספר שמעתי פה נהג להצעיר את זבוקותו בממרה ואהבת לך כמוך, סבורה אני שלמעשה, ועכשיו צבוע ניגוד. היה אדם אנוכי וקנאי ולכן עד עכשיו זה טוב. ואף על פי שבהחלט הייתה לו יד בחינוכי, אז אם הייתה לו יד בחינוכי והוא היה כזה אחד כזה שאומר רבת לך כמוך והיה אדם וקנאי, אז אף על פי שבהחלט הייתה לו יד בחינוכי, עכשיו אני אצפה לניגוד. אפשר לומר כי בניגוד אליו גדלתי להיות אדם שפי ולבי שווים, וזה מצוין. 11. מכיוון שלא חלפו אלה שנים מעטות, מאז ראתה חנה את אחיה, לא חלפו רק שנים מעטות, לא עלה בליבה חשש שמא תתקשה לזהותו. עד כאן מצוין. ואף על פי כן, שבאה לסוף אותו מהזה, התעופה ביום פגישתם המחודשת, זיהתה מיד באיש. לא מתאים הניגוד, כי לא עלה בליבה חשש, אז למה אף על פי כן היא זיהתה? ובהתאם לכך היא זיהתה. 2. אמנם חלפו רק חודשים אחדים, אך כבר קינן בליבה החשש שמא תתקשה לזהותו. אז היא חוששת שיתולד לזה. ואכן, כשבא לאסוף אותו, אז אני עכשיו מצפה שהיא יקרה משהו שהיא לא מזהה אותו. לא פקפקה לרגע שהיא מזהה בבחור תמיר ונאה זה. לא מתאים. כי אמרנו, כבר קינן בליבה החשש, אז המילה אכן לא מתאימה. מילה אכן היא קשר של התאמה, לא קשר של ניגוד, זה סיבתי. הלאה. 3. מכיוון שחפו כבר שנים רבות, עלה בליבה חשש שתתקשה לזהותו, אך הנה, קשר של ניגוד, אך הנה, כשבא לאסוף אותו, לא הכירה בקשיש חביב זה, אז אין פה קשר של ניגוד, כי באמת עלה על דעתה שלא תזהה אותו, והיא באמת לא הכירה אותו, אז לא מתאים פה, אך הנה. שוב, מאוד חשוב לשים פה על המילות קשר. אף שחלבו כבר 40 שנה, לא עלה על דעתה, ואומנם, זה בא לראיה, ואומנם, בא לראיה, היא הכירה כבר במבט ראשון בגבר הכפוף המקיח, ואומנם היא עשתה, יש פה עניין של ראיה, ואומנם, זה איזושהי המשכיות, ראיה לכך, שבאמת לא עלה בליבה חשש שמת תתקשה לזה אותו, ואומנם, באמת, שהיא פגשה אותו, היא הכירה אותו, לכן זו התשובה הראשונה, הנכונה. נכון שלפעמים אומנם זה קשר של ניגוד, אבל פה יש לי את המילה ואומנם. זה קצת שונה, במילה ואומנם אני כאילו מביא ראייה למה שעד עכשיו אמרתי. נעבור לשאלה 12. תצלום הרגע שצילם קרסטן פטר ופורסם במהדורת נובמבר של כתב העת National Geographic זכה במקום הראשון בתחרות צילום יוקרתית. צפינו מ-National Geographic לפרסם תצלומים משובחים עבור שופטי התחרות, ובכל זאת עוצמת החוויה הוויזואלית שעורר התצלום הצליחה להפתיע אותנו. ההיגיון של איזה מיני משפטים הבאים מאוד דומה ביותר להיגיון בדבריהם של השופטים. כלומר, השופטים אמרו, צפינו שיהיה פה תצלום משובח, אבל עד כדי כך, ואנחנו מחפשים עכשיו איזשהו משפט פה בתשובות שהוא ענה לתחזיות אפילו בצורה יתרה. קיוויתי בכל ליבי שנבחרת הכדורגל שאני יודעת תנצח בטורניר, ובכל זאת הופתעתי מניצחונה. לא מתאים, בשלב הראשון כתוב קיווינו, או שתנצח ובסוף היא באמת ניצחה, אבל לא אומרים שעשו את זה בצורה יוצאת דופן. והם בסך הכל ענו לתחזיות. חשבתי שאינני פחות מנחשים, ואחד אותי פחד גדול. אז יש פה ניגוד בין מה שחשבתי, בין מה שנתקלתי. הנחתי כי נוכחותו של קהל רב בטקס תגרום לי להתרגש, ובכל זאת לא שיערתי שלבי יפעם כה מהר. זה מתאים. ציפיתי שאני אתרגש, אבל לא עד כדי כך, כמו שציפינו שנשיונל ג'אוגרפיק יעשו תצלומים משובחים, אבל לא עד כדי כך. ב-13, אחרי שקראנו, אנחנו רואים שהוא טוען שהכתבים העתיקים זוכים, המקור שלהם אינו בביטחון בחוכמתם הנעלה של דורות קודמים או באמונה קודרת בהידרדרות המין האנושי,
אלא בעובדה הבלתי מעוררת שמה שהכרנו זמן רב ביותר והרבנו ביותר לחשוב עליו, אותו אנו מטבעים ביותר להבין. כלומר, הוא אומר שלא בגלל שהיום זה פחות טוב, אלא בגלל שזה, אנחנו הרבנו יותר לחשוב על זה, ואנחנו מכירים את זה זמן רב יותר, אז אנחנו מטבעים להבין אותו יותר. אז אם נעבור כאן על המשפטים, אז אנחנו נראה שב-13 ההתעמקות רבת הימים בכתבים הובילה לכך שערכם בינינו גבוה יותר מדודו של כתבים חדשים, בגלל שהם יותר ישנים ויותר העמקנו בהם. אז בגלל זה הערך שלהם גבוה יותר מזה של הכתבים החדשים. לא אמרנו שחוכמתם אפשרה להם להבין היטב, להפך, אמרנו לא שיש ירידת דורות, אלא פשוט אנחנו יותר מתעמקים בזה. במחקר נמצא כי אחוז החולים במחלות לב בקרב אנשים הנוהגים לרוץ נמוך מאחוזים החולים במחלות לב בקרב אנשים שאינם נוהגים לרוץ. כלומר, אני רואה שלרוץ ומחלת לב בקשר הפוך. כלומר, ככל שאני יותר רץ, אז אני פחות מחלת לב. אז מה שאומרים, שאומר שהריצה מסייעת למנוע מחלות לב. בוא נראה אם יש לי הסבר חלופי. כל מה שאני צריך זה למצוא משהו שיסביר לי את הקשר ההפוך הזה. אז אנחנו חשבנו שלרוץ גורם ל... לא מחלת לב. ואולי הקשר הוא הפוך. אז בוא נראה. ריצה עלולה לגרום לבעיות בריאות נוספות, לא קשור. בעיות לב רבות מונות מהסולים מהן לרוץ. זה הסבר חלופי, למה? כי זה לא שמי שרץ אין לו מחלת לב, אלא מי שיש לו מחלת לב לא רץ. שוב, זה קשר הפוך. והקשר הוא כאילו בדיוק הפוך. אז זה יכול להיות שהמחלה גורמת שלא ירוצו, ולא שמי שרץ זה גורם שאין לו מחלות לב. אז לכן תשובה 2 מהווה הסבר חלופי. אז בואו נעבור לשאלה 15. מילה נקראת היפונים, שמילה אחרת אם היא מתארת, אם הדבר שהיא מתארת נכלל בקטגוריה של המילה האחרת, ההיפרנים שלה מתארת. כלומר, להיפונים יש משמעות מצומצמת מזו של ההיפרנים. אז היפונים זה משמעות מצומצמת, יש לנו פה את ההיפונים. ומעליה יש את ההיפרנים. ההיפרנים זה כאילו משמעות יותר רחבה. אז בואו נראה דוגמה. המילה צבע היא ההיפונים של אדום. אז לא, צבע היא המילה יותר כללית. ככל שזה יותר כללי, ההיפרנים זה כאילו כללי, וההיפונים זה יותר ספציפי. אז לכן זה לא התשובה הנכונה. המילה ציפור היא היפונים של בעל חיים? כן, היא יותר ספציפית מבעל חיים. והיפרנים של המילה נחלי? כן. המילה נחלי יותר ספציפית ממנה, זה היפרנים שלה. לכן זאת התשובה הנכונה. אומרים לנו שאישיותו של אדם נקבעת לפי הסביבה שהוא חי בה ולפי המטען הגנטי. וכאן בקטע רואים שככל שממשיכים, אז בילדות יותר משפיע הסביבה. ובבגרות יותר גנטיקה. אז זה מה שעולה פה. אז איזה משפט יתאים? בבגרותם תאומים זהים שגדלו בבתים שונים דומים זה לזה באישיותם לא פחות מתאומים זהים שגדלו באותו בית. אז רואים פה, אף על פי שהם בסביבה שונה, הם דומים זה לזה. סימן שבבגרות הגנטיקה יותר קובעת, וזו תשובה מספר 1. 17. איזה מן הטענות הבאות מביעה באופן הטוב ביותר את הרעיון המרכזי בפסקה? אז אומרים לנו פה בפסקה שנתנו לנו פה שני צדדים. אחד, כדי לברר את בית המשפט, אם בית המשפט נוטה לערער על סמכותן של רשויות המדינה האחרות, יש לערוך מחקר מעמיק. פסק דין שפוסל החלטה
של אחת הרשויות עלול ליצור רושם מטה שבית המשפט נוהג בקפדנות יתרה, ובכך להסיח את הדעת ממקרים רבים אחרים שבית המשפט בחר בהם שלא להתערב בהחלטות של אותה רשות. כלומר, לפעמים יותר בולט מבחינה נקרא לזה תקשורתית, או בכלל אנשים שמים לב לזה יותר לביטולים, אבל במקום שהוא לא יתערב, אז לא יתערבו, אז לא פרסמו את זה, לא יודעים את זה. אז לכן לפעמים עלול להיווצע הרושם שהם מתערבים. למה? כי יותר מפורסם הדברים, המקרים שבהם בית המשפט יתערב. מצד שני, פסיקה לטובתה של רשות כלשהי עשוי להיות לא יותר מאקורד הסיום של הליך שיפוטי מורכב, שאילצת אותה רשות לסגת מרוב עמדותיה. כלומר, לפעמים פסיקה לטובה של רשות, אבל לא, זה פסיקה לטובתה של רשות. אז היינו חושבים לכאורה שבית המשפט לא יתערב, אבל לא. אומרים שזה רק אקורד הסיום, אבל עד אותה פסיקה, אותה רשות, אתה צריך לשנות דברים, בית המשפט יתערב מאוד. אז למעשה אומרים לנו שבכדי לבדוק אם בית המשפט נוטה לערער, צריך לבדוק את כל המקרים באופן עמוק. אז בוא נראה. בדיקה מעמיקה של פסק דין מסוים עשויה להביא לידי מסקנה שמה שנראה במבט ראשון כנטייה לערער על סמכותן של הרשויות האחרות למעשה אינו כך. הבעיה היא פה שזה מסוים. אנחנו לא מדברים פה על פסק דין מסוים, אנחנו מדברים על מגמה כללית. האם בית המשפט נוטה לערער על סמכותן של רשויות המדינה האחרות? גם כאשר בית המשפט מטבל באותה רשות עצמה, הוא עשוי לנהוג עמה פעם בקפדנות יתרה או פעם בקפדנות פחותה, זה לא מה שמשתמע מהקטע. לעתים בית המשפט נוטה לנהוג ברשויות שונות באופן שונה, ולערער סמכותה של אחת יותר מסמכותה של אחרת, לא הזכירו כדבר בקטע. כדי ללמוד אם בית המשפט נוטה לערער על סמכות הרשויות האחרות, יש לבחון פסקי דין רבים, נכון, אין את ההליך השיפוטי שקדם להם, נכון, ועל ידי כך אנחנו נראה האם באמת יש מגמה שבית המשפט יותר להתערב או פחות. הגענו בשעה טובה לקטע המילולי, ואחרי שקראנו את הקטע, איזה מהטענות הבאות אינה משתמעת מהפסקה הראשונה? אז אחרי שקראנו פה את הקטע בפסקה הראשונה, אנחנו רואים ש... אמרו לי פה שלא כקריאות... סליחה? הקריאות הן בדרך כלל קצרות ואין מושמעות כדי להעביר מסר שצריך לקראת מיד. למשל, הדרה מפני טורפים. זה הקריאות. השירה לעומתם עשויה להיות מורכבת מאוד ולחזור עצמה מספר רב של פעמים. אז מה שלא משתמע פה מהקריאה זה שהשירה משמשת להדרה מבני טורפים, כי מה שאנחנו ראינו זה פה שהקריאות מושמעות כדי להדרה מבני טורפים. הלאה, בואו נעבור לשאלה 19. שאלה 19, איזה מהנחות הבאות היא מתאימה ביותר לעמוד מאחורי הטענה של חשיבותה, בוא נראה, חשיבותה של השירה באה לידי ביטוי באנרגיה רבה שהזכרים משקיעים בה, המגיעה בכמותה כמעט לזו נדרשת לתופעה. אז אומרים לי, שאיך אני יודע שהחשיבות של השירה, שיש חשיבות לשירה, איך אני יודע שזה חשוב? רואים שאת האנרגיה שהם מוציאים, הזכרים משקיעים אנרגיה. אז יש פה איזושהי הנחה, שאם אני משקיע במשהו אנרגיה, סימן שזה חשוב לי. וזה מה שתשובה 4 מראה לנו, שבעלי חיים משקיעים מאמץ בפעולות שונות בהתאם לחשיבותם. אם לא הייתי יוצא מנקודת ההנחה הזאת, אז לא הייתי יכול לומר את המשפט הזה, שהחשיבות, בגלל רואים שהם מוציאים הרבה אנרגיה, שמגיעה בכמותה כמעט לזו הנדרשת לתעופה, ואני יודע שזה חשוב. אלא אם אני יודע את ההנחה, שבעלי חיים משקיעים מאמץ בפעולות שונות בהתאם לחשיבותם. הלאה, שאלה 20. שאלה 20, שואלים אותי על תנאים נורמליים, מתקיימים כל עוד, שורה 8. רואים לי שורה 8, אז בואו נלך לשורה 8, כאן. אומרים לי, זכרי הירגזי, למשל, מוצאים בנות זוג עוד לפני שהם מתחילים לשיר. ומכאן שבתנאים נורמליים, שירת הזכרים היא טריטוריאלית בלבד. כלומר, בתנאים נורמליים, שהם מוצאים בנות זוג לפני שהם מתחילים לשיר. אז כלומר, למה הם שרים? לא בשביל בנות זוג, אלא זה טריטוריאלי. אבל אם הזכר מאבד את בת זוגו, משמע שזה המצב הפחות נורמלי, הוא יחזור לשירתו מספר פעמים גדול מהרגיל, ואתה גם לשם חיזור עד שימצא בת זוג חדשה. אז בשאלה 20, תנאים נורמליים, הכוונה היא שלזכר יש בת זוג.
אבל בתנאים לא נורמליים, אז הוא ישיר גם בשביל למצוא בת זוג. תוצאת הניסוי המתואר בפסקה השלישית מידות ש... בואו נראה את הפסקה השלישית. כאן, הניסוי היה ככה, אחרי שתקראו פה את הקטע, תראו שלקחו זכר של אפרוני השדה, בחברתם, בחברת זכרים בוגרים של אפרוני עצים, ומין ששירו דומה לשירו, יש להם פחות או יותר את אותו שיר, וזכר אחר בחברת הזכרים בוגרים של זמיר, מין ששירו שונה לחלוטין, פה דומה פה שונה. הזכר שגדל בחברת זכרים של אפרוני עצים שר בבגרותו שיר הזה לכל פרטיו לזה של הזכרים שבחברתם גדל. לעומתו, הזכר שגדל בחברת הזמירים לא הושפע משירתו כלל, ובבגרותו הוא שר גרסה מעובדת של המין שלו, בדיוק באותה גרסה ששר הזכר שגדל בבידוד. אז מה הניסוי הזה מראה לי? הניסוי הזה מראה לי שבמהלך התבגרותו של הזכר, שירים הדומים לשיר המין שלו יכולים להשפיע על שירתו. כמו, לכן זה תשובה 2, כמו שכאן, שהוא שר שאפרוני השדה היה בחברת הזכרים של אפרוני עצים, של אפרוני העצים, אז בעיות והשיר שלהם דומה לשיר של אפרוני השדה, אז שהוא גדל, הוא שר שיר זה לכל פרטיו, אבל אם הוא שר, וזה למעשה התשובה שלנו. בשורה 22 שר את המין שלו, מה שאנחנו כאן, המין שלו, אז אמרנו, זה אפרוני השדה. זה עליו מדובר פה, ולכן התשובה היא תשובה מספר 1. אתם רואים, בפסקה 1 עניתי על שתי התשובות האלה, פסקה מספר 3, באותה קריאה. הלאה, שאלה 5, נראה פה את שאלה. על פי הפסקה האחרונה, כדי ששירתו של תנר א' תעיד עליו שהוא נמצא במרחק נאות מתנר ב', אז אומרים לי פה בפסקה ש... שהשמיעו לתנר הקלטה של תנר חמישי ששכן הרחק משם, נצפה שינוי בהתנהגותו, והחוקרים הסיקו מכך שהוא זיהה נוכחות של תנר זר. אז בשורה האחרונה רואים, נוסף על האפשרות להבחין בין שכן לבין זר, השירה האישית מסעד לדעת אם השכן שומר על מרחק נאות. אז מה זה מרחק נאות? שכן עוצמת שירתו מידע על המרחק בינו ובין השומע. אז מתי יהיה לנו מרחק נאות? אז מרחק נאות זה מתי שהשירה צריכה להישמע בעוצמה נמוכה מעוצמה מסוימת. אז אם תנר א' נמצא במרחק נאות מתנר ב', זה סימן שהיא נשמעת, שירתו נשמעת לתנר ב' בעוצמה קצת נמוכה, ואז הוא יודע שהוא קצת יותר רחוק ממנו. עד כאן הפרק. שיהיה בהצלחה לכולם.